שלום לכם וערב טוב. איזה פסח יש לנו, קר מאוד, ובכל הימים האלה יכול לרדת גשם בעיקר בצפון, כשמדי פעם הוא יכול להגיע גם למרכז. אז בואו נתחיל עם מה שצופוי לנו הלילה הזה. אמרנו גשם מקומי בעיקר בצפון, טמפרטורות ממשיכות לרדת, עוד קר יותר ממה שהיה לנו אמש, בערים 7-9 מעלות, חצינו שוב את 10 מעלות, לאורך מישור חוף 13 מעלות, בצפון הנגב 11, באילת 17 מעלות, מחר ממשיך להיות מעונן חלקית, מחר עד שעות הצהריים עדיין סיכוי לגשם מקומי בצפון וגם במרכז, לא מאוד חזק, ברובו קל. הנה הטמפרטורות למחר, ממשיך להיות קר, טמפרטורות אפילו יורדות מחר, באופן יחסי להיום, מעלה בהרים 14-16 מעלות, כשהממוצע בהרים הוא 23 מעלות, לאורך מישור חוף 17-19 מעלות, בצפון הנגב 20, באילת 27 מעלות. והנה התשקיף שלנו לימים הקרובים, שהוא לא מעודד מהבחינה הזאת. אם אתם מחפשים תחושה אביבית ושיהיה חם, זה לא כרגע. מחר אמרנו עד שעות הצהריים עדיין יכול לרדת גשם בצפון הארץ ובמרכזה, לא מאוד חזק. יום חמישי ייתכן גשם בעיקר בצפון. יום שישי גשם בצפון ויכול להיות גם במרכז עד שעות אחר הצהריים ערב. יום מעט יותר גשום מחמישי. שבת הגשם נחלש, עדיין סיכוי לגשם בצפון. יום ראשון נראה נכון לעכשיו יום גשום יותר גם בצפון הארץ וגם במרכזה. עד כאן וערב טוב.